יודעים מי זה הנדיב? הברון רוטשילד. אם אתם רוצים לדעת, אם אתם רוצים לדעת עוד על משפחת רוטשילד, אתם יכולים לקרוא באינטרנט. אין מתנות חינם, בוא נגיד את זה ככה. בנקאות עולמית, סדר עולמי חדש, ממשלה עולמית, חיסונים. אוקיי, השיר הבא זה אין לי זמן, אני יוסף סלמסה. Shifty, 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 shifty.